שלום לכולם, ברוכים הבאים לעוד פרק מבית סיריוס גיימינג, והיום אנחנו משחקים סליים ראנצ'ר. בום בם. אז כן, היום אנחנו נשחק סליים ראנצ'ר, ובואו נתחיל. אני ממש שאתם שומעים אותי עכשיו אחרת מהסרטון הקודם שאמרתי שאני חוזר, כי אני עם המיקרופון פאקינג שלי. אז יאללה, פליי. כל אלה סרטונים שצילמתי והם יצאו גרוע. ושמאליק, כן, שמולי כתבתי. טוב, ניו גיים, נכתוב. יואו, נתקע המשחק. יוטיוב פלאיה. יאללה, בוא נתחיל לשחק. אני לא כל כך מבין במשחק הזה האמת, חוץ מהכמה דקות שיצא לי לעשות ניסיון. טוב, בוא נראה. מוב. למה אני לא שומע את המשחק? אופשנס אודיו. הנה, איזה יופי. אוקיי. למה לעזאזל הגזר לא נכנס? הנה. אתה מוכן לעוף לי מהצד כבר? זה משגע אותי שזה פה בצד הדברים האלה. טוב, בוא ניקח לכם אוכל חבר'ה. טוב, הם רוצים שאני אקח משהו ואני אזרוק אותו, אז בוא נעשה את זה. דקה רגע. מה אני אעשה שאני לא יכול לזרוק סתם? הקורונה. או הנה, את זה אני יכול לזרוק. הנה בוא. נו, יפה, אהבתם? יאללה, תעיפו את זה. עכשיו איך אני אמצא את זה? עוד פעם זרקתי את האוכל. הם רוצים שאני אזרוק את זה לכלוב, את האלה. וואו וואו, גדולני. איזה כיף זה לחזור לערוץ האמת, הייתי צריך את זה. הבעיה שאני אגיד לכם את האמת, ותשקלו אם באמת להיות בערוץ, אני לא אכריח אף אחד. אני לפעמים, כל הערוצים הקודמים שלי, אני פשוט פרשתי מהם בגלל הלימודים, והיה לי בעיה בתוכנות צילום, וויתרתי כי לא היה לי כוח. ועכשיו אני בחופש גדול, זה שונה, ויהיה לי הרבה יותר זמן לעלות, ואני אעלה מלא סרטונים, כל יום סרטון, אני מקווה, אל תסתמכו על זה. לייבים אני לא יכול לעשות, המחשב שלי חרה, אומר את האמת. אז אני לא אוכל לעלות סרטונים. לעשות לייבים, סליחה, לעלות סרטונים, חס ושלום. מה עשיתי? נו! אוקיי. אוי. בוא. ונזרוק לכם גם קצת אוכל. אוקיי. סבבה. אוקיי. ממה שאני כן יודע, אל תסתמכו על זה שאני יודע. לא. אין דרך לשים להם אוכל שיהיה להם לאחר כך אולי כאן? לא. לא. טוב, אז אין לי מושג האמת. טוב, מה זה? אופליין. טוב. אוי! לא, אי אפשר להיכנס דרך פה. סליחה אם אני יוצא קצת מטומטם, גם אני שונא לראות סרטונים שמטומטמים. אבל אין מה לעשות, אני לא בדיוק מבין את המשחק, ואני מעדיף שאתם תהיו איתי מתחילת הדרך, ולא סתם פתאום אני אתחיל לשחק. טוב. אוקיי, בואו נראה מה יש לנו כאן. שום דבר האמת.
טוב, בואו נרוץ. נראה מה אנחנו מוצאים. אפרוחים! אוי! צ'יקה בדודודו. מה זה? מה יש שם? למה זה כזה זוהר? אי אפשר לעלות כאן? אי אפשר לעלות כאן? בואו לכאן. אוי! סממק. מה זה? נו! מה נתקעתי? זה מים! נייס. תביא, הכל בסדר, אל תתבייש. תביא, תבוא אליי, אל תתביישו. טוב, שיקה בדודודו. טוב, בואו נראה מה יש לנו פה בצד שני. ואני מאמין שעוד מעט אני אסיים את הסרטון. אני לא רוצה לעשות סרטונים ארוכים מדי, אלא אם אתם תבקשו. ורציתי להגיד תודה לשי, שאני רואה שהוא באמת פעיל בערוץ. תודה לך שי, שראיתי שהוא כתב לי תגובה בסרטון הקודם וגם עניתי לו על התגובה. אין לי מושג מה זה. אין לי מושג כבר כמה זמן אני מצלם, שכחתי לשים סטופר האמת, אבל לא נספר לכם. מה זה? לא! כנס פנימה מותק. כנס פנימה. טוב, אז תודה שצפיתם. אם אהבתם, לייק, סאב, אל תשכחו לעשות סאב. יאללה ביי.